נתחיל בגל הפיגועים הבודדים. הבוקר שוב פיגוע טרור כשמחבל דקר מאבטח סמוך לכניסה ליישוב כרמי צור. במערכת הביטחון מצביעים על עלייה מדאיגה ועדיין מחפשים אחר המחבלים מהפיגועים האחרונים. נועם, בינתיים צהל מתגבר כוחות באיוש. נכון, כן. דיברנו על איזושהי עלייה מסוימת בכל מה שקשור לאירועי הטרור. אנחנו רואים את הפיגועים האחרונים, את הניסיון פיגוע הבוקר. היה היום בבית משפט צבאי בשומרון ניסיון להחדיר מטען צינור, מטען מאולתר. אירוע שאם היה מצליח היה מביא פיגוע באמת קשה. לצד כל האירועים הללו מערכת הביטחון לא נשארים אדישים, גם שומעים את הקולות של תושבי איו"ש שקוראים לצה"ל לתגבר כוחות ומחליטים, גם להוציא יותר חיילים לשטח, גם להראות יותר נוכחות בצירים, גם לתגבר יותר נוכחות במקומות רגישים. על סמך הערכות מצב יומיות שהתקיימו בצה"ל, יחליטו איפה בדיוק לפזר את הכוחות, אבל המטרה כאן היא להחזיר ביטחון לרחוב, להוריד את העלייה הזאת בגל הטרור שפוקדת אותנו. אגב, הפעם ללא סיבה, הפעם אין מגנומטרים, הפעם אין הצהרה של טראמפ. לא היה איזשהו טריגר. הכל רץ על כיוון של השראה. המחבל הזה שעד עכשיו עוד רודפים אחריו, מאריאל, לוקח השראה מהמחבל ההוא ששלושה שבועות אנחנו מחפשים אותו, הוא הופך לגיבור לאומי, עוד מעט נדבר על איך הוא הופך גם לגיבור רשת, ואיך אנחנו מסכלים את הגבורה שלו ברשת. ובתוך כל הסיפור הזה מפחדים במערכת הביטחון שהחבר'ה הצעירים האלה יראו בהם כגיבורים ושהידים גדולים, ויצאו אחריהם גם כן לבצע פיגועים כאלה, תוך הימלטות מהזירות. כן, סלימן השפי, בינתיים מאומות שממשיכות בשטחי הרשות הפלסטינית כבר מאתמול וממשיכות לאורך כל היום. לא, תשמעי, יש מגמה להבעיר את השטח. חמאס, למשל, לא קורה שצהל חיסל את אחמד ג'רר באזור שכם שם, אלא התנקש בחייו. וזה, כלומר, ברגע שמתארים הפעולה כהתנקשות, סימן שצריך להגיב על התנקשות, וזה בדיוק מה שהם קוראים לרחוב. הם מעודדים את הרחוב לצאת ולייצר יותר פיגועים. כבר הוכרז על ימי זעם עד יום שישי, עד לסי, שזה בעצם תפילת יום השישי. לא רק חמאס פועל בשטח, אלא גם פתח, שרואה את עצמו, רואה על עצמו חובה לפעול בימים האלה, כדי שבעצם חמאס לא יטרוף לו את הקלפים באזור, בשטחים הפלסטינים בגדה המערבית. ולכן אנחנו רואים היום, למשל בחלחול, אנחנו רואים צעירים שיצאו לשטח, וזה טביעות אצבע של העידוד של תנועת פתח, יצאו לשטח וממש, את רואה נועזות, עומדים מול הג'יפים וזורקים אבנים ולא פוחדים ללא פחד. צהל פעל שם לפרק זמן ואחר כך יצא גם אתמול, בעצם הפעולה או הכיתור מסביב לביתו של המפגע לא הצליחו למצוא אותו, נכון, אבל צהל יצא בעקבות זה שהמונים הגיעו למקום, מאות ממש הציבו את המקום, וכנראה התקבלה החלטה לצאת בעקבות מידע שהוא לא נמצא בבית הזה. כן, בינתיים השטח בוער. אנחנו נשארים באותו עניין ורוצים לומר שלום לשר אורי אריאל, יושב ראש סיעת האיחוד הלאומי. ערב טוב ליטל. הבוקר עוד ניסיון פיגוע, הפעם בגוש עציון, בלי ששמנו לב, הטרור חזר. איך מחזירים את כוח ההרתעה ומפסיקים את הטרור הזה? הגברת ענישה בכל המובנים ובכל התחומים, קרי גם הורדת תנאים מהאסירים הכלואים בכלא, גם כפי שאמר השר ליברמן שיש יישוב, כפר ערבי שמנו יוצא מחבל, הם לא מקבלים אישורי עבודה, הם לא מקבלים אישורי תנועה. מכל הדברים שכבר עושים יותר חזק, להדק ולהדק ולהדק, ולהוסיף אמצעים נוספים. אני אתן דוגמה לאמצעי נוסף, גירוש המשפחות של הטרוריסטים מהבית שלהם למקום אחר בתוך יהודה ושומרון. זה דבר שאומרים לי בכירים במערכת הביטחון, עונש משמעותי מאוד, קשה מאוד, הוא עדיין לא נוסע. הגיע הזמן להכניס אותו לארסנל הענישה כדי להרתיע ולהפחית ולהוריד עד אפס את הטרור. כן, נשאר אולי באותו עניין, נחשפנו השבוע למשוואה שאומרת פיגוע שווה הסדרה. האם לא ראוי שממשלת ימין מול ממשל אמריקאי אוהד תחיל ריבונות ביהודה ושומרון? לא, ממש לא. הבנייה, הפיתוח, התכנון, הכל צריך לעשות כדרך שגרה, והייתי אומר אפילו יותר מאזור השפלה, כי זה אזור שיש בו סכנה מדינית מסוימת. יחד עם זאת, צריך לומר, כן, שקורה אירוע טרוריסטי כזה, אז מגבירים את הקצב. זה לא במקום העבודה השגרתית הקבועה. צריך לומר שאנחנו מתקדמים ועושים אכן כבישים עוקפים ועושים תכנון. זה לא מספיק, זה מעט מדי, זה מאוחר מדי. אני פונה לראש הממשלה,
בהחלט להגביר מאוד את הקצב, זה אפשרי מבחינה מדינית, זה צודק, וזה צריך להיחסות על כל הגרעון, על כל האוברדרפט שלא אושר בממשל אובמה במשך 8 שנים, ולכן צריך עכשיו לעשות הרבה יותר. כן. וזה חלק חשוב מפתרון בעיית הדיור לזוגות הצעירים במרכז. כן, אתמול ראינו את הטרקטורים עולים לנתיב האבות כשצהל מפקיע את השטח מידי הפלסטינים. האם לא ניתן היה לפתור את סוגיית נתיב האבות בהפקעת מטרים בודדים מתוך הבתים? זה מה שניסינו, זה מה שעמלנו במשך השנה וחצי האחרונים. עשינו את זה כולנו, אנוכי, השרה איילת שקד כשרת המשפטים, השר בנט, עשייה כולה הייתה מגויסת ורבים נוספים. יש פה אבסורד נורא, עוול נורא, הייתי אומר ממש, אמרתי זה בעבר, זה סדום ועמורה מבחינתי, כי גם שיש חוק צריך לראות מה קורה בשטח, ושופטי הבגץ לא התחשבו באף אחד, בשביל 20 סנטימטר, חצי מטר, עושים בית שלם. כן. זה דבר לא נורמלי. אנחנו אכן עושים ישיבה דחופה של צעירי האיחוד הלאומי בנתיב האבות ביום חמישי הזה, מחר, ואנחנו נדון שם עם התושבים על הדברים השונים שקורים שם, ועל נושאים שעומדים ברומה של מדינה, כמו השבת במרחב הציבורי, השירות המשולב, ועוד נושאים שמעניינים את כולנו. יש לנו הרבה צעירים שרוצים להיות שותפים, ואנחנו נהיה איתם מחר בנתיב האבות. כן, השר אורי אריאל, תודה רבה לך על הדברים האלה. שלום, ליטל.